כפר גדעון עמק יזרעאל. זה שטח נגזל. השטח הזה נגזל מאחים פרקש. זה מה שהשכנים פה עושים. כאן הייתה הגדר. כאן צמוד לשביל. כל זה זה חלק מהשטח הנגזל. תרום הוועד, האגודה החרדית, גרמה לאנשים נכים. זה העורווה שהרסו, והדיר הקטן שנהרס, והעיזים שהיו כאן 50 שנה כבר לא כאן. צברו ששתל יוסף פרקש הפרטיזן יחד עם הבנים הטהורים שלו. כל זה נגזל. כל העצים האלה. הנה הטווס. הנה הטווסים של פרקש. נכנסים לשכנים. כי גזלו להם את הבית שלהם. כל כך הרבה נגנף כאן. כל כך הרבה עופות וטווסים. וברווזים. כל זה שתל יוסף פרקש הפרטיזן, ועד האגודה החרדית, גזלה מעץ החרוב. 50 שנה הוא כאן, כמו ש50 שנה אחים פרקש כאן. זה מה שההוצאה לפועל בהוראת ועד האגודה החרדית בכפר גדעון גרמו לאנשים נכים 100%, ליתומים, לעניים, לאנשים הכי עניים במדינה. האנשים הכי עניים במדינה, זה מה שוועד האגודה החרדית גרמה. משפחות הייזלר, שטיגליץ, גבירץ, שוץ, בוחבוט, אלפסי. זה מה שהם גרמו. כל השטח הזה נגזל. קרוב לשני דונם נגזל. למה? ככה, כי יכולים. היום ליצחק ולשמואל פרקש אין קורת גג. אלה המבנים הנטושים שמאוימים בהריסה. כאן השכן ניחס לעצמו את הצי התמר שאבא שלי שתל. צי התמר שהובאו מבית שאן, ואבא שלי שתל אותם כאן בכפר גדעון, בחצר שלו. והשכן ניחס את זה לעצמו. טוען שמכרו לו חלק מהאדמה שלנו. ועד האגודה החרדית בכפר גדעון מכרה לשכן חלק מהאדמה שלנו. כן, הוא ניחס לעצמו את עצי התמר שלנו. מסוף שנת 2015 אין קורת גג ליצחק ושמואל פרקש, נכים 100%. הייתה קורת גג ואין קורת גג. כך שלוועד האגודה החרדית בינתיים יש קורת גג. הם אמרו שהם צריכים את האדמה שלנו ל-17 הנכדים שלהם. ככה הוא הודע בפני העורך דין המתנדב שלנו, יוסף בדש, בזמנו. סברס, שאבא שלי ואחים שלי שתלו. צי הזית ששתלנו, חרוב, ברושים, טווסים שנשארו, כל פעם נגנבים עוד ועוד. כאן היה צי הדר ותות ורימונים וגפן. גפן הייתה כאן. הכל נהרס. תאנים היו כאן. את האוכל שלנו הם גנבו. למרות רכישה בכסף מלא, למרות תשלום, דמי חכירה מאוד גבוהים,